טוב, ההקלטה הבאה, איך לגרום לאובייקט שלנו לזוז. לפני שאני אמשיך, אני רוצה להסביר משהו קטן. בואו נסתכל רגע אחד על המיקום של השחקן החמוד שלנו. כמו שאמרתי, מערכת הצירים. אמצע, מערכת הצירים שלנו. צירים, לא, אני לא רוצה שיריד את זה פה, אני רוצה שיריד את זה פה, משום מה, הוא לא מת עליי. טוב, בואו נסתכל על זה ככה. יש לי פה את הסרגל, יש פה את המספרים 10, 20, 30, 40. יש לי ציר ה-X שהוא מייצג את הרוחב משמאל לימין, וציר ה-Y מלמעלה למטה. בתיכון שלומדים, או ביסודי, תלוי איזה בית ספר, שלומדים על מערכת צירים, אז בדרך כלל הציר שהוא הולך למטה מספרים עולים. אז בגיימקר זה הפוך. ככל שיורדים למטה במיקום, ה-Y עולה, כלומר האורך עולה. אוקיי? כלומר, אם השחקן שלי הקטן הזה, המפלצת, הייתה הכי למעלה, אז ה-Y פה היה שווה 0. כלומר, שהמפלצת הייתה יותר למעלה. כרגע המיקום של המפלצת הוא פה. נסתכל פה, יהיה מינה, הולך ימינה, פתק, זה 30, טיפה טטטה, זה באמצע בין 30 ל-40 וזה 35. והגובה שלה, אני מסתכל מלמעלה למטה, ואני סופר 10, פה זה 20, אז בין לבין זה בין 10 ל-20 זה 15. נחזור למשחק, הנה השחקן שלי, הנה ציר ה-X שלו וה-Y. כן, אם אני מוסיף את ה-X, עולה במספרים, הוא הולך לימינה, מוריד במספרים ב-X, הולך שמאלה. ה-Y, מוסיף Y, הפוך. כאילו, אני מוסיף, מה אני חושב בראש? הוא הולך למעלה. פה לא, הוא הולך למטה. למה? כי מי שהכין את הדבר הזה, כך הוא החליט. כן, כנראה כדי שהציר יתחיל פה 0-0 שלא נוח. אז לא יודע למה הוא החליט ככה. מטעמי נוחות, לא יודע למה הם עשו את זה ככה. אבל פשוט זה עובד ככה. כשאני מוסיף Y, השחקן יורד למטה, וכשאני מוריד, השחקן עולה למעלה. למה זה חשוב? כי תכף בקוד, אני אשתמש במספרים האלה בשביל לגרום לשחקן לזוז על ידי החצים. אז איך מוסיפים בעצם קוד? יש דבר בגיימקר שנקרא מאורעות, events. הכנתי על זה מצגת, אבל משום מה אני לא מצליח לפתוח אותה בצורה גדולה. כן. יש לנו, כרגע נדבר על שתי מאורעות, שתמיד שהתוכנה שלנו עובדת, בגדול תוכנות של יצירת משחקים, יש להם הרבה מאורעות. יש את המאורע, נדבר על מאורע יצירה, שבו המשחק מסתכל ואומר, אוקיי, מה אני הולך לצייר? מאורע יצירה, באופן אוטומטית הוא עובד, הוא מתחיל לצייר כל מה שמופיע פה. את האיש שלנו, איפה למקם אותו לפי הערכים פה, את הקירות פה, הוא מתחיל לצייר את כל מה שקורה פה. מופע היצירה. וגם הוא מתחיל כל מיני משתנים שנדבר על מה זה משתנים בהמשך. ואני רוצה להתייחס למאורע השני שקיים, זה מאורע סטפ. זה בעצם צעדים. המשחק שהוא רץ, במקומות אחרים זה נקרא update. כאילו, כמו update שמעלים גרסה. הוא תמיד עדכון. update בעצם עדכון. זה מאורע שהוא תמיד בודק אם המשתמש לחץ על משהו, עשה משהו. ואני הולך להשתמש בו בשביל תמיד לבדוק אם המשתמש שלי לחץ על כפתור בשביל לבוא ולהוסיף גובה לשחקן, לקחת אותו למעלה, למטה, ימינה, שמאלה. זה מה שאני הולך לעשות כרגע. בואו נעבור לקוד. איך עוברים לקוד? בשביל לעבור לקוד אני חייב ללכת ל-Asset Browser, ומה שאמרתי, שיש תכונות לאובייקטים. אז כמו למשל של עכביש, יש תכונה שהוא הולך על קיר, לבן אדם יש תכונה שהוא יכול ללכת. אז אני מוסיף את המאורע create, לא צריך להוסיף אותו כרגע, כי התוכנה עושה את זה לבד. כן. תכף אנחנו מסיימים. נלך למאורע סטפ. פה אני מתחיל להוסיף את הקוד. בגלל הזמן,
אני פשוט אעתיק את הקוד, ואני אסביר אותו. אני אעתיק אותו ואני אדביק אותו. בואו נעבור אחד אחד. השורה הראשונה, קיר. כמו שאמרנו, שכבת הקיר אני מגדיר מהי. layer tile map get id, זאת פקודה, צריך לזכור אותה, היא מאוד חשובה. היא מגדירה לי מה מבחינתי קיר ומה אסור להתנגש. והוריזונטל, הוצאתי משתנה. משתנה, הכוונה דבר שהוא משתנה כל הזמן, שאפשר לשנות אותו. כרגע שמתחיל את המשחק, השחקן שלי הולך 0 צעדים בכיוון ימינה ושמאלה ו0 צעדים למעלה או למטה, הוא לא זז לשום מקום. ואז אני בודק בפקודת if. if זה אם. אומר אם, בוא נקרא את זה אחד, אם, בתוך הסוגריים. keyboard check, תבדוק את המקלדת. VK זה virtual key, זה מקש וירטואלי, הכוונה פה למקלדת. מקף תחתון, up. כלומר, נלחץ המקש למעלה, שימו לב, פה יש סוגריים פה, ויש את הסוגריים של ה-if. פה, פתח סוגריים מסולסלות, כלומר, שני הסוגריים מסולסלות, כל הפקודות עם התנאי הזה מתקיים, ילכו. המשתנה ורטיקל יהיה -1. למה -1? למה למעלה עושה -1? כי אמרנו כבר במערכת הצירים, שהשחקן שלי, שנייה נבחר אותו, נלחץ פה, נלחץ פה, שאני מוסיף לו, שאני מוריד לו 1, שאני מוריד בערך עם 380, ירד ל-379, ירד ל-378, הוא עולה למעלה. לכן ב-1 אני מעלה אותו. ולכן בפלוס, כיוון הפוך. בדאון, אותו דבר right, אותו דבר left. ואני משתמש בפקודה האחרונה, היא מובנית. move and collide. תזוז ותתנגש. תזוז. זה לפי הסדר, ציר ה-X. הוריזונטל. ימינה שמאלה. ורטיקל, למעלה למטה, וקיר. תתנגש בקיר. איזה קיר? מה שהגדרנו שהקיר. אחת תגדיר את זה רצפה, אחת תגדיר את זה קיר, אחת תגדיר את זה מה שאני רוצה. ונריץ את המשחק. כרגע השחקן שיכול לזוז חופשי, הוא מתנגש והוא עוצר בקיר. הוא לא יכול לעבור את הקיר. אז יופי, אני בא לוחץ על המקשים, והמחשב כל פעם בודק. הוא עובר על כל אחד מהתנאים, בודק על מה לחץ, על up, תעשה -1, -1, -1, הנה פה כאילו, פה לא ראיתי את הזז, אבל פה פשוט עושה -1 לערך הזה כל פעם. אותו דבר אני עושה עכשיו למטה, הוא מוסיף 1, כל פעם מוסיף פה 1 ל-y, לציר ה-y. ואני יכול ללכת גם באלכסון, כן? לוחץ על צעצעים למטה, ימינה ולמעלה, אלכסון, אלכסון לפה, אלכסון לפה, אלכסון לפה, יפה. זה בעצם הפקודות שלנו. וזה להיום. פשוט מבחינת הזמן, אני פשוט אעצור פה את ההקלטה לבינתיים, ואני אדבר בפעם הבאה על שאר הפקודות שעשינו היום, שזה בעצם הפקודות שאחראיות על לשנות את האנימציה. בזמן שאני הולך להוסיף אנימציה של הליכה. למעלה, ימינה, שמאלה ולמטה. כן? אני ארחיב יותר על למה עשיתי פה את התנאי הזה, למשל, ולמה פה יש else if, למה פה זה רק if ופה else if. למה פה זה קטן מ-0, מה קורה פה, מה זה הספרייט אינדקס. אני אסביר בסרטון הבא את הכל. ותהנו. תודה רבה.